השאלה, נגיד שהשכל זה הכלי היחיד. ואני אגיד לך למה גם השכל יכול. אתה בעצם שואל שאלה, איך אני... זה מספיק קשה. לא, אני... הנושא פשוט. אתה שואל שאלה, השכל שלי חווה מקום בזמן, איך אתה מצפה שהוא יחווה מקום בזמן? והתשובה פשוטה. כל דבר, ואז אתה ניסית להגיד לי, טוב, אולי זה לא בשכל, אולי זה באמונה, אולי זה ברגש, אולי זה בדמיון, לא משנה, לא משנה, לא אתה, מישהו אחר היה מנסה להגיד, תקשיב, בשכל אי אפשר, במשהו אחר אפשר. בסדר? ואני אומר שזה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אז זה אומר שאתה תמיד תצטרך לברוח לאיזה מקום, כי בשכל שלך לא תוכל לחוות את זה. אולי שכל זה מקום שמורחים אליו? שכל זה? מקום שמורחים אליו. לא משנה, מדי פעם אתה משתמש בשכל? כן. מדי פעם, יש כל מיני דברים. מדי פעם משתמשים בשכל, נכון? יש לי גם גוף למשל. בסדר, דבר. מה זה הגוף הזה? סתם? לא יודע. שאלה מאוד מעניינת. שוב, כאילו הגבול הזה, מה הוא עושה לך הגבול בין הגוף לבין לא גוף? שאלה מאוד מעניינת. נכון. מה זה, בכל זאת מעניין? מעניין מאוד. אבל כרגע אנחנו מתמקדים במשהו אחר. אנחנו גם מתמקדים בהאם השכל המוגבל יכול לחוות את הבלתי מוגבל. והתשובה היא שכן. ולמה כן? כי כל דבר שקיים עשוי מהחומר של הבלתי מוגבל. זאת אומרת, כל צמצום שיש בעולם עשוי מאין סוף. זאת אומרת, למרות שהשכל מצומצם, הוא בו זמנית תרצה או לא תרצה, מחובר לאין סוף. השכל המצומצם הוא בו זמנית מחובר לשכל הלא מצומצם. גם אם ממש תנסה, כרגע אתה יכול להגיד שב-99% אתה חווה איתו את הצמצום. אבל אף על פי כן הוא בו זמנית מחובר לאין צמצום, לא יעזור לך כלום. אתה לא יכול, אין שום דבר אחד שישנו שהוא לא כרגע אינסופי, שהוא כרגע אינסופי. אבל אני חוזר לך פרקטיקה. בסדר, המילים האלה... לא, רגע, לא, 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 לא. ולכן זה אומר שברמת ההגדרה, גם השכל הסופי שלך יכול לחוות את האינסופיות, כי הוא כרגע כבר חווה את זה מצד התכונות שלו, כי הוא עשוי מהדבר האינסופי. אם היה לך שכל אינסופי, היית יכול לחוות את מה שאני אומר? כן. אבל השכל הסופי שלך הוא עשוי, הוא כרגע ב-DNA שלו, הוא עשוי מהשכל האינסופי. כרגע אתה לא מבטא את זה, זה כמו ילד קטן שאומר, מה, אני יכול לרוץ? כן, אתה יכול לרוץ, תתאמן ותראה שאתה יכול לרוץ. זה הכל, זה רק עניין של תרגול, לא מעבר לכך. מדברת על התרגול הזה, מדברת את הרעיון הגדול הזה, כאילו, הוא ברור שכל חלקיק של המציאות הוא מורכב מהכל. לא, זאת אומרת שגם אתה מורכב מהכל. כן, כן, גם אתה. אבל אמרנו שאין אני, אז אני לא מורכב מכלום. אבל אם נחזור גם ל... אני? כן, אתה באמת לא מורכב מכלום. כן, אז אני אומר, אבל כדי להגיע לפרקטיקה כרגע, אנחנו... אני תכף אוריד לכם את זה למשהו פרקטי, נו. מי אמר זה יותר מעניין? הפרקטיקה זה פחות מעניין. הפרקטיקה זה טוב, בוא נתחרבש עם הבעיות הרגילות של היום יום. בסדר, נו, מה זה מעניין? ממש לא, ממש לא. הפרקטיקה... יש דברים הרבה יותר מעניינים. בוא... הפרקטיקה אתה חייב לרדת לעומק של הדבר עצמו. לא להגיד כל הזמן לחזור על את המשפטים, אלא לחזור משפטים חדשים אולי. להגיד משהו חדש. להגיד את אותו דבר משפטים חדשים. אותו דבר, אולי עוד משהו, נוסף. למשל אמרתי גוף. הרי הגוף הוא נפרד מהסך הכל. נכון. הוא נפרד מהסך הכל בגלל השכל המוגבל שלי. אתה חווה אותו כנפרד מהסך הכל, אוקיי. יכול להיות שכן, עכשיו ההיפרדות הזאת של הגוף דרך השכל, יכול להיות שיש לה איזשהו תהליך שאפשר לעשות אותו הפוך אולי. זה בדיוק מה שאמרתי. כן, אבל רק אמרת. אני עכשיו אומר על כאילו משהו קצת יותר אולי מעשי ברמת ה... ואיך עושים את זה? בדיוק, איך עושים את זה? איך עושים את זה? זה לא עוד פעם לשנן את זה, להגיד את זה ולשאול שאלה. לא, זה ברור שלא יעזור לך, להגיד את זה עוד פעם לא יעזור. וגם לא לשאול עוד פעם את אותה שאלה. אוקיי. אז כאילו, אחדות או נפרדות? אוקיי, אז אני כבר השתכנעתי, יש לי אוטוסוגסטיה כזאת, אז זה אחדות. אבל אחרי זה אני אכניס את היד לאש, אוי ובוי. מה, אני ארגיש אחרת? כמובן שלא, זה רשתות מפלטת. אבל השאלה, איך אני באמת עושה את העבודה האמיתית? העבודה האמיתית היא לא רק במחשבה. היא לא יכולה להיות רק במחשבה. אני אגיד לך למה, לא נכון, אני אסביר לך למה לא, תקשיב שחצי שנייה, צריך להיות אמיתי. אם ניסית ב-100%, אם לקחת את רמת המחשבה שלך ל-100% מהיכולת התיאורטית שלה, ולא הצלחת, אז תגיד שמחשבה לא עובדת. כל זמן שלא השתמשת בכלי הזה ב-100% מהיכולת שלו, אתה לא יכול להגיד שהכלי הזה לא עובד. כי אולי אם היית משקיע עוד טיפת מאמץ, הוא כן היה עובד. קודם כל ברמת ההגדרה, כשאתה כנה עם עצמך, אל תגיד, במחשבה זה לא עובד. אתה יכול להגיד, במה שהשתמשתי עוד היום במחשבה שלי זה לא עבד. מחשבה זה לא עובד זה כבר הגדרה. אני יכול להגיד לך שכאילו דבר אחר כן עובד, אז אולי תגנה את הפטנט הזה. אם זה עובד אז אין שאלה, עוד יותר טוב. אז כן עובד. נו, אז איך זה עובד? אז רגע.
אני לא יודע מה זה 100% אם המחשבה לא עובד, ואז... כאילו, יש... יש... יש אני לא יכול הרי לקמת את זה אם אני... כאילו, עשיתי 100%. אתה יכול לקמת את זה. אתה יכול לקמת את זה, כי אם יש לך ספק, זה אומר שלא עשית 100%. מאוד פשוט, פתרנו לך את השאלה. אם אתה אומר, אני לא יודע אם עשיתי או לא עשיתי, אז לא עשית. אתה פותר דברים לך, קיצ'ר. מה אתה רוצה? זאת... כי אני במקרה יודע שאם היית עושה 100%, היית מצליח. במקרה אני יודע. במקרה אני יודע? במקרה אני יודע. מה אתה עשית? לא עשיתי כלום. אני לא נושא השיחה. בוא נושא השיחה. כרגע אני לא נושא השיחה, אבל בוא נמשיך. תראה, במקרה, מה שדיברנו בטלפון, הרבי שאותו ציטטת, רבי נחמן, התחייב, אמר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה. רבי נחמן התחייב, אמר, תקשיב, אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, אז השכל שלך יגדל ויצליח להכיל בתוכו את מה שאתה לא יכול להבין. שאלה מה זה להבין, זה הכל. תבין, אני עושה את הפשוט מה שנדמה לך. תתחיל, איך שאומרים, לסגור פינות. כוונה, תתחיל לקחת את כל הדברים הלא ברורים לך ותתחיל לבדוק אותם אחד-אחד. אחד-אחד, תתחיל כאילו... אתה אומר לבדוק, אז תדייק, מה זה לבדוק? לבדוק פירושו, קודם כל, בהגדרה העקרונית, לבדוק... מה זה? לבדוק, תראה, מה זה אמת, אתה יודע? אם אני יודע מה זה אמת? יש לי שאלה. יש פה עכשיו פיל? לא. לא, אז אתה יודע מה זה? שנייה, יש פה עכשיו פיל? אתה יודע שיש פה פיל, אתה לא יודע שיש פה פיל, אתה לא יודע מה קורה. תחליט. אני לא רואה פיל. שאלתי, אוקיי, יש פה פיל. מה אתה חושב? עכשיו אני אתן לך נקודה. אם היית אומר, אני לא יודע אם יש פה פיל, אוקיי? אז לא, אז מצבך היה טוב. אבל אם אתה אומר שאתה לא יודע אם יש פה פיל, זה אומר שאתה גם לא יודע אם יש פה קיר. אתה יודע, כי אם אתה לא יודע אם יש פה פיל, אז אתה גם לא יודע אם יש פה קיר. ואז אתה בעצם לא יודע שום דבר, אז אתה גם לא יודע אם אתה קיים או לא קיים. כי מה זה נקרא פיל? יש פה פיל, מה ההבדל בין יש פיל לאין פיל? ביש ואין. עכשיו אם אתה אומר שאתה לא יודע להבדיל בין יש לאין, אז אתה גם לא יודע להבדיל בין יש אני לאין אני, אתה לא יודע להבדיל בין אני רוצה לאני לא רוצה, אתה לא יודע להבדיל משום דבר, מצבך היה טוב מאוד. אם לא היית יודע להבדיל, מצבך לא היה לך שום שאלה. נראה, אם עכשיו ניקח אש ונקרב לך ותברח, זה אומר שאתה יודע מאוד להבדיל אם יש אש או אין אש. נכון? אז זאת אומרת שאתה לא נמצא במקום של לא יודע להבדיל, אתה יודע להבדיל אם יש או אין. איך קפץ הנושא של היש או אין? של יודע להבדיל, לגבי אמת או שקר. לא, לגבי אמת, עכשיו. יש פה פיל? מה אתה כרגע חווה שיש פה פיל? לא, יפה. כי אם היית חווה, אם היית חווה אתה לא יודע, אתה היית מחליף אותי. או לא, לא היית צריך להחליף אותי, לא היית עושה כלום, כי אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא אומר שום דבר. עכשיו, בכל מקרה, אם אתה יודע שכרגע אין פה פיל, זה אומר שאתה חווה אצלך הבדל בין אמת לשקר. כי אם מישהו יגיד לך יש פיל, אתה תחווה שזה לא אמת, ואם מישהו יגיד לך אין פיל, אתה תחווה שזה אמת. זאת אומרת, אצלך, בתוכך יש מנגנון שיודע להבדיל בין אמת לשקר. יכול להיות דרך אגב שיש פה פיל, ואתה, מנגנון האמת שקר שלך דפוק, יכול להיות באמת. אבל אתה, מבחינתך, כרגע, יש אצלך דבר שהוא אמיתי יותר ודבר שהוא אמיתי פחות. ולפיו אתה אמור לבדוק את סך כל הדברים שאתה יודע אותם, לבדוק אם אמיתיים או יותר או פחות. הבנת מה זה נקרא להבין? כן, אבל זה לא נכון. מה כן נכון? זה ממש לא מדויק. תסביר. כי הדידקטיקה המתפלספת הזאת היא לא מוליכה רחוק, היא מוליכה לגבולות או לדמיון. היא מעניינת בשביל עצמה, אני לא אומר שלא. אבל היא לא גורמת לך אם אני... קודם כל אתה לא יודע כי לא הלכת עד הסוף. בוא לא דבר על זה. לא, בפורמלי, לא. לא, תקשוב. בן אדם לא יודע עד שהוא לא הלך עד הסוף, אוקיי? אנחנו מסכימים? אתה לא יודע מה זה נקרא סוף או לא. כל זמן שלא הלכת עד לקצה כלשהו, אתה לא יודע מה יש בסוף שלו. יש פה הקצבה של איקס שנים, אני לא יודע מה זה כבר לא. לא, אתה... ואני רואה מה היית אומרת ומה החסרונות. אני לא יכול לנסות עד אין סוף, כמו שאמרת טריליון שנה, אולי אני יכול, אבל לא... אין לי זמן טריליון שנה לנסות. כן, את הסגירת הפינות הדידקטית הזאת. אני מבין לה, אני מוליכה, אבל היא לא מולידה חוויה אמיתית. אתה לא יודע, כי לא הלכת לשם עד הסוף. אז אני אומר, הלכתי כמה שהלכתי, תאמין לי שאני יודע לחשוב, הלכתי כמה שהלכתי, וראיתי כל מיני דברים ולא ראיתי דברים אחרים, זה מאוד מעניין הכל וכך הלאה, אבל גם ראיתי שיש עזרים נוספים. זאת אומרת שה... הדידקטיקה הזאת פה היא... אז תגיד את העזרים, מה העזרים? מה העזרים?
העזרים זה הגוף, זה הרגש. מה איתם? מה לעשות איתם? איך להתקדם איתם לחוות האחדות? מה לעשות פרקטית? אם הגוף שלי למשל יתפשט מהמחשבה, הוא יתפשט, הוא נפרד ממשהו. כן? הגוף שלי נפרד ממשהו. אתה אמרת, נפרד מאיזשהו אני שאין לו גוף. אוקיי. כן, הוא נהיה מקום. נכון? אוקיי. הוא בא מאיזשהו לא מקום, הוא נהיה מקום. מה לעשות פרקטית? פרקטית, איך אני, כאילו, איך אני חוזר מהמקום ללא מקום? איך האני שלך נעלם? כן, אוקיי, אוקיי. עזוב את המילים, אני חוזר לפלסטיקה. כן, כן, אוקיי. אני יותר לך פלסטיקה. מה לעשות? אני אומר, אם הגוף שלי יתפשט מהאין מקום ליש מקום, יכול להיות שאני צריך לראות... היש מקום לאין מקום. אמרת, אם הגוף שלי יתפשט מהיש מקום לאין מקום, אנחנו רוצים להגיד. כן, אבל הוא יתפשט מהאין מקום לאין מקום. יתפשט משם לפה, אוקיי. כן, כן, בסדר. עכשיו, איך אני בתוך הפה הזה, עם הגוף, עם כל הגבולות והנפרדות, איך אני יכול להחזיר אותו, כאילו, או ללכת חול? בדרך משל, זה מין... זאת אחת הדברים האפשרות. התשובה שזה... מה אתה חושב? אני חושב שאפשר. שאפשר להיעזר בזה, וגם השכל נעזר בזה. זאת אומרת, זה עוזר לשכל... מה לעשות פרקטית? זה קצת קשה להסביר, כי זו פרקטיקה קצת... אז בוא ננסה, מה שיצא יצא. אני אומר... זה קשור באיזושהי תחושת גוף שאתה כאילו... שהיא תוצאה של... שהיא תוצאה של... התחושה היא תוצאה. התחושת הגוף, שאתה אומר, אני מהאין מקום, באתי ליש מקום, זה תחושה, אבל היא תוצאה של התבוננות במחשבה. הכל בסופו של דבר בא ויצא מהמחשבה, ונצחה עוד עזרים מסוימים, כי אם לבד... עזרים של התבוננות בדברים מסוימים. היא לא לבד המחשבה. עובדה שיצרה לעצמה מחושים. כן, היד הזאת. היא תוצר מחשבתי. כן? איזשהו. אז למה יש יד? למה יש יד זה שאלה אחרת? אבל זאת השאלה שאני מציג, אז מה אם היא אחרת? אז בוא, אני בעדך לגמרי, תסתכל.